פרשת השבוע, פרשת וירא. בפרשת וירא, בסוף הפרשה אנחנו נקרא על הניסיון, על הניסיון הגדול מבחינתנו שנתנסה אברהם אבינו עליו השלום. מהו הניסיון? התורה אומרת, ויהי אחר הדברים האלה, והאלוהים ניסה את אברהם. ויאמר אליו אברהם, ויאמר הנני, ויאמר כך נא, בבקשה, כך נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק. ועלהו שם לעולה על אחד הערים אשר אומר אליך. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, כך נא את בנך, אני מבקש ממך, מתחנן אליך, בבקשה, כך נא את בנך. ומה תעשה איתו? תעלה אותו לעולה. בבקשה, קשה. כפי שאמרנו, גם כשהקדוש ברוך הוא מטיל עלינו מטלות קשות, הוא עושה את זה בחן, בחסד וברחמים. כך נע, בבקשה, את מי? את בנך. אמר לו אברהם אבינו, יש לי שני בנים. אמר לו, את יחידך, יחיד מאמו, הבן של שרה. אמר, אני אוהב את שתי הבנים שלי, שתיהם יחידים מאמם, גם יצחק וגם ישמעאל. אמר לו, אשר אהבת. אני אוהב את שתיהם, אמר לו, את יצחק. לאט, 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 תכין אותו. נפשית, לא נתן לו את זה בזבנג. תיקח את יצחק ותעלה אותו לעולה. שהרי אברהם היה אהב אהבת נפש את שרה אשתו. כל כך כאב לו שאין לו ילדים. אבל מה, ישנם פה שני שאלות שבכדי שאנחנו נהיה, נוכל לקחת משהו פה, אנחנו, ישנם שני שאלות שצריך לשאול אותם לפני שניגשים לעניין. שאלה ראשונה, מדוע זה נקרא הניסיון של אברהם? מה עם יצחק? מה, יצחק לא נתנסה פה? הרי יצחק, כשאבא שלו בא להעלות אותו לעולה, היה בן 37. ואם הוא היה בן 37, הוא היה יכול לדחוף את אבא שלו הזקן. תלך מפה. או להסביר לו בהתחלה, אבא בבקשה, בתחנונים. אחר כך, אם הוא רואה שזה לא עוזר, לדבר יותר בחוזקה. ואם הוא רואה שזה לא עוזר, אין לו אבא, היה לי יצחק. להזיז את אבא שלו הצידה. תעזוב אותי, אתה כבר בן 100, תן לי לחיות. אני רוצה לחיות. אני בן 37. עוד לא ראיתי את העולם, עוד לא ראיתי את העולם, עוד לא טעמתי את טעם החיים, ככה היה צריך לומר לו. אז איפה, למה זה לא נקרא ניסיון של יצחק? שני שאלות. ומה זה? זה שאלה ראשונה. שאלה שנייה, והיא אחר הדברים האלה, אחר הדברים האלה איזה דברים? מה היה? לפני כן היה ניסיונות אחרים. שלך לך, רב בארץ, אחר כך ירידה למצרים, עם שרה. אבל אחר הדברים האלה, איזה אחר הדברים האלה? אז הגמרא בסנהדרין אומרת ככה. ויהי אחר הדברים האלה, והאלוקים ניסה את אברהם. מה היה אחר הדברים האלה? איזה אחר הדברים האלה? אמר רבי יוחנן משום רבי יוסף בן זמרה, אחר דבריו של שטן, השטן נכנס לתמונה. מתי השטן נכנס לתמונה? לאחר שאברהם עשה מסיבה גדולה. מתי אברהם עשה מסיבה גדולה? התורה אומרת גם בפרשה שלנו, ויגדל הילד ויגמל. ויעש אברהם משתה גדול, ביום יגמל את יצחק את יצחק. אברהם אבינו עשה משתה. ביום יגמל את יצחק. אז אמר שטן לפני הקדוש ברוך הוא, אחרי המסיבה הזו,
ריבונו של עולם, זקן זה, חננתו למאה שנה פרי בטן. מכל סעודה שעשה אחרי הזקן הזה, אברהם, אתה עשית נס מעל הטבע, הפכת דרך הטבע, ובגיל 100 שנה נתת לו פרי בטן, נתת לו בן. מכל סעודה שעשה לו, היה לו תור אחד או גוזל אחד להקריב לפניך? מה, הוא לא יכל לעשות משהו בשביל הקדוש ברוך הוא? היה, אבל ואילו בשביל בנו, היה משתה גדול ביום יגמל את יצחק? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אם אני אומר לו, זבח את בנך לפניי, מיד זבחו. מיד והאלוקים ניסה את אברהם. הקדוש ברוך הוא אמר לשטן, איזה שאלה קטנה אתה שואל אותי. ככה זה מה שאתה מערער על אברהם אבינו. הרי אם אני אומר לאברהם, תזבח בשבילי, תצחק, אתה בן היחיד שהבאתי לך בנס, בן 100, הוא יעשה את זה. מיד הקדוש ברוך הוא מוציא למעשה, והיא אחר הדברים האלה, הדברים של השטן, והאלוקים ניסה את אברהם. ויאמר, כך נע את בנך, אמר רב שמעון בר אבא, אין נע אלא לשון בקשה. הקדוש ברוך הוא ביקש ממנו בבקשה, אברהם, תעמוד לי בניסיון הזה, שהשטן הרע הזה לא יהיה לו פתחון פה לפניי עליך. שהרי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה, שהשטן לא ינצח פה במלל. אין נע, אלא לכן הקדוש ברוך הוא אמר לו, כך נע, בבקשה. אומרת הגמרא, משל למלך בשר ודם, שעמדו עליו מלחמות רבות, והיה לו גיבור אחד וניצחן. כולם הוא ניצח. לימים עמדה עליו מלחמה חזקה. אז המלך בא לשר צבא, אז הוא אומר לו, בבקשה ממך, עמוד לי במלחמה הזו. שלא יאמרו ראשונות, אין בהם ממש. טוב, בראשונות כולם היו מלכים חלשים, אבל עכשיו נגד חזקים, נראה אותך מתמודד. אף הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, ניסיתיך בכמה ניסיונות ועמדת בכולם, עכשיו עמוד לי בניסיון זה, שלא יאמרו אין ממש בראשונים. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו ברחמים, את בנך, כך נע את בנך. אמר לו, שתי בנים יש לי, את יחידך. אמר לו, זה יחיד לאמו וזה יחיד לאמו. אשר אהבת, אמר לו, תרוויו רחים נעלהו. את שתיהם אני מרחם, אני אוהב את שתיהם. אמר לו, את יצחק. וכל כך למה, אומרת הגמרא, כדו שלא תתערב דעתו עליו. הקדוש ברוך הוא עושה את זה ברחמים וחסד לאט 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 לאט. ואז הגמרא מתארת שהשטן בא לאברהם אבינו, בא לאברהם אבינו בדרך, אומר לו, מנסה להניע אותו, מנסה להניע אותו, להחליש את ידיו. ואברהם אבינו, תסתכלו בגמרא פייטת עמוד ב' סנהדרין, אברהם משלח את השטן במחי יד. כל מה שהשטן בא אומר, בשביל מה אתה צריך את זה? אברהם אבינו מעיף אותו. אז אם כך, על השאלה הראשונה, השנייה ששאלנו, והיא אחר הדברים האלה, איזה דברים, מה זה אחר הדברים? דבריו של שטן. עכשיו על השאלה הראשונה ששאלנו, למה הניסיון הוא לא ניסיון של יצחק? למה זה ניסיון של אברהם? אלא גם את זה אפשר לתרץ לפי הגמרא. רב לוי חולק על רבי יוחנן. לא, הוא לא חולק, הוא פשוט, הוא טוען אחר הדברים האלה שהיה משהו אחר שם בסיפור. רב לוי אמר, אחר הדברים האלה, אחר דבריו של ישמעאל ליצחק. היה דו שיח, היה מלל בין ישמעאל ליצחק. אמר לו ישמעאל ליצחק, אני גדול ממך במצוות. אני יותר חשוב ממך במצוות. למה?
שאתה מלת בן שמונת ימים. אתה, כשעשית ברית, היית בן שמונה ימים, לא מבין כלום. אז נכנסת למילה ולא יודעים. ואני בן 13 שנה, בן 13 שנה אמרתי לאבא, כן, אם זה רצון השם, יאללה, תמול אותי. אז מי יותר גדול במצוות? אני. אמר לו ישמעאל ליצחק, אמר לו יצחק לישמעאל, ובעבר אחד אתה מגרה בי? אתה בעבר אחד בא, אומר, אני יותר גדול ממך, אתה מלת בן שמונה? אם אומר לי הקדוש ברוך הוא זבח עצמך לפניי, אני זובח מיד. אם הקדוש ברוך הוא אומר לי שאני אקריב את כל כולי, לא רק ברית, היום שאני בן 37, אני זובח מיד. אומר הבלייבי, מיד אחר הדברים האלה, הדו-שיח הזה, והאלוקים ניסה את אברהם. מיד והאלוקים ניסה את אברהם. ואז, כשאברהם ניגש ליצחק, יצחק היה כבר מוכן. מוכן נפשית. מוכן נפשית. ולכן הניסיון הגדול, לפי הגמרא, לפי רב לוי, לא היה של יצחק. הניסיון הגדול היה של אברהם. מאחר וכל ההשתוקקות של אברהם, זה היה שמי שימשיך, מי שימשיך את המורשת שלו בעולם, חוץ מזה שהוא אהב את שרה אהבת נפש, ושרה אהבה את יצחק אהבת נפש. ואת זה אנחנו רואים בפרשה הבאה, מה קרה כששרה שמעה שאברהם הולך לעקוד את יצחק. פשוט מתה. למה לי חיים? מתה. כשהשטן בא ואמר לה, הנה הוא הולך לעקוד את בנך, את יצחק, שרה מתה, נפחה את נשמתה. אז הניסיון היה של אברהם. ככה זה לפי, איך שאני רואה את הדברים, לפי הגמרא. לפי רב לייב. אבל ראיתי רעיון אדיר. ראיתי רעיון אדיר. אני לא יודע לומר בשם מי ראיתי את זה. מאחר ראיתי את זה באחד העלונים פעם. הוא אומר כך. איפה נמדד החינוך? אבא משקיע בילדים שלו בחינוך. בחינוך. איפה נמדד החינוך? איפה אבא יכול לראות שהחינוך שהוא הוריש לבנים ולבנות שלו הוא חינוך עמוק, הוא חינוך שורשי, הוא חינוך יסודי. איפה רואים את זה? אז אומרים שכשזה מגיע למעשה, כשמגיע למעשה, ואנחנו נתמקד במעשה של הפרשה, והאלוקים ניסה את אברהם, אז אנחנו רואים שיצחק היה כל כך דבוק בציווי השם, הוא בכלל לא שואל את אבא שלו לאיפה הולכים. וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו ויקח את יצחק בנו, את שני נעריו ואת יצחק בנו. הוא לוקח את יצחק והולכים ללכת. רגע אבא, איפה הולכים? מן הסתם, הוא שאל אותו, איפה הולכים? אז אברהם אבינו אומר לו, תשמע, אנחנו הולכים בציווי השם. בציווי השם אנחנו הולכים. יצחק לא שואל אותו, למה? הוא לא שואל אותו למה. למה? מאחר וזה ציווי השם, אז הולכים. כשמגיעים, יצחק רואה שאברהם בונה מסבח. הוא שואל אותו, אבא, והיה עשה לעולה? אני רואה מסבח. והיה עשה לעולה? אז אברהם אבינו אומר לו, אתה עשה לעולה בני. יצחק עולה על המסבח, וכמו שאומר המשורר, צוואר פשט מאליו, ואביו ניגש אליו, לשוחתו לשם בעליו.
יצחק עושה את הדברים הללו בפשטות, בענווה, בהתבטלות. זה בכלל לא ניסיון. למה זה בכלל לא ניסיון? מאחר ושזה השקפה, זו האמונה שלנו. על האמונה הזו גדלתי. על האמונה הזו גדלתי. גדלתי על האמונה שמה שהשם מצווה אותנו, אנחנו עושים. אנחנו באנו לעולם בציווי השם, ברצות השם, כשאבא שלי היה בן 100. ואני יוצא מן העולם ברצות השם. זה בכלל לא היה ניסיון ליצחק. מאחר וזה, אם אבא הולך ועושה, זה הטבע של העולם, ככה צריך להיות. אז לכן, אנחנו מתייגים את הניסיון הזה של העקדה כניסיון של אברהם. אבל העקדה, עצם העקדה, זה עקדת יצחק. למה? אפשר לומר למה? מאחר ויצחק ניצח פה את ויהי אחר הדברים האלה. איזה דברים? של ישמעאל. כמו שאומר הבלייבי. ישמעאל בא להציק ליצחק. לומר לו, תשמע, אני גדול ממך בחסידות, אני גדול ממך במצוות, שאני בן 13, כאב לי. יצחק אמר, וואי, אני מקריב את כל כולי להשם, מאהבת השם. אז העקדה נקראת על שם עקדת יצחק, אבל הניסיון היה של אברהם. מוריי ורבותיי, אני דורש יפה את העניין הזה. יש כאלה שדורשים אותו, את הנושא הזה, הרבה יותר יפה ממני, זה פשוט, זה ברור. אבל הדברים יפים ונפלאים, הדברים חזקים, הדברים מאוד מאוד חזקים שאנחנו אומרים פה. מה הפנימיות של הדברים? פנימיות של הדברים, שזה אנחנו אומרים את זה לאורך כל הדרך, עם ישראל חי וקיים. עם ישראל חי ב5,000 שנה הזו, הללו, שאלפים של אלפים של עמים קמו ונפלו, קמו ונכחדו, מיליוני דתות קמות ונעלמות, אבל עם ישראל חי. מאיפה הכוח? הרי מבחינה טבעית זה לא סביר שאנחנו בכלל על המפה, על המפה של כדור הארץ, כמו כבשה בין 70 זאבים. זה כל כך, זה כל כך לא, זה כל כך לא ציורי, זה מעשי, אנחנו רואים את זה. כבשה בין 70 זאבים, ואנחנו קיימים, ועם ישראל רואים שאנחנו העם הכי חזק, והצבא הכי חזק, והארץ הכי מפותחת בסך הכל 50 שנה. עם ישראל חי. עם ישראל חי. מאיפה הכוח הזה? מאיפה תעצומות הנפש שלה? אלא מוריי ורבותיי, הכוח הזה זה מאברהם אבינו. איזה כוח, איזה כוח של אמונה היה לאברהם אבינו. איזה כוח של אמונה היה ליצחק אבינו. כמובן גם ליעקב, כמובן לאמהות הקדושות, שרה, רבקה, רחל ולאה. מהכוח שלהם אנחנו חיים. הכוח הזה הוא שמעמיד אותנו עד היום, ואחר כך משה רבנו, איזה מנהיג עצום, איזה כוח הם השאירו לנו לאורך כל הדורות, עד היום הזה. וכשאנחנו מתפללים, אנחנו מתפללים מהכוח שלהם. אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב. זה הכוח. לכן כשאנחנו מדברים על אברהם אבינו, אנחנו לא בכדי, מתחזקים. שהרי הכוח שלי להמשיך להיות יהודי ולהילחם על התורה, להילחם על ארץ ישראל, להילחם על קדושת הארץ, זה מהכוח שלו, של אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה, משה.
אהרון, יוסף, דוד ושלמה, מהכוח שלהם, הם הטבו לנו את הדרך, אבל הם, בפנים, בנפש, בכלים הנפשיים, הם הנחילו לנו את הכוח הנפשי הזה. ולכן בתפילה, כשאנחנו עומדים בתפילה ואומרים, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב, לא להתייחס למילים האלה כמילים בעלמא. להתייחס למילים האלה שאנחנו, אם יש לנו עדיין כוח, זה הכוח שלהם. זה הזכות שלהם. זה המידה האיתנית שלהם. לכן יהיה רצון שבזכות אברהם, יצחק ויעקב, שרה רבקה, רחל ולאה, שזה הפרשיות שלהם, הקדוש ברוך הוא, הקים שכינתה מאפרה וישלח לנו משיח צדקנו וישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל ובכללם לאותה ותוחמה משאר כל חולי עם ישראל חני רצון ונאמר אמן שיהיה בשורות טובות ושבת שלום.